מתייאש באמצע, אנחנו לא נמשיך את הצילום. לא, זה בעייתי אחי. הנה אליה בא לעזור. חבר'ה, אתם לא רחוקים מהם, ואנחנו רואים פה מעלים מהספסל את השחקנית ושימו לב איזה עזרה. יש פה קש עוד לא שהשתמשו בו, מי רוצה חברים? יאללה, איזה תותחית. וואו, זה השחקן הכי צעיר שבא פה לחיזוק. איזה אדיר. כל הכבוד, מאוד לזולת. איזה עזרה מדהימה. יאללה, הכל. וואי, יפה מאוד. עוד 72 cc נשאר לנו פה. איזה יופי. מה, אתם עוברים תחנה? פה כתוב להם בתוך הפתק את המשימה הבאה. נו, תגמרי עד הסוף, יפה. מה השם שלך? יראלה. ויש לי שאלה, מה אתה רוצה לברך? אם תגיד לנו מה... נוער גני טל זה חבר'ה נהדרים ממושב גני טל שנמצא ליד גדרה במקור מגוש קטיף. היום זה נמצא ליד קיבוץ חפץ חיים. נשמח שככה תברכו לקראת הקיץ. באיזה ברכה. מברכת אתכם, תמיד תמשיכו להיות בגאוות יחידה. או, איזה יופי. שמחים, מאושרים, שיהיה לכם רק טוב וביחד. תודה רבה. בשורות טובות, להתראות.